שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם. היום אני רוצה להראות לכם איך לגרום לשואב האבק של שיומי להתחיל לדבר באנגלית. אז שיומי, תתחיל בבקשה לדבר באנגלית. בואו תגיד לנו משהו באנגלית. כן, כן, הבנו שאתה שיומי, הבנו שאתה מותג סיני ואתה יודע סינית, יפה. עכשיו תתחיל לדבר באנגלית כי אנחנו בישראל. אוקיי, אתה לא יודע עברית זה בטוח, אבל בואו לפחות תתחיל לדבר באנגלית. טוב, שיומי. תקשיב לי טוב, אם אתה עכשיו לא מתחיל לדבר באנגלית, אני יותר בחיים שלי לא עושה שום סרטון על שיומי. אז עכשיו אני אראה לכם דרך קצת יותר פשוטה כדי לעשות את זה. לא צריך כל פעם להיכנס לוויכוח עם השואב האבק שלכם, יש דרך הרבה יותר פשוטה לגרום לו לדבר באנגלית. אז נכנסים לאפליקציה של שיומי שנראית ככה ונקראת מי הום. בטח אם יש לכם את השואב האבק אז אתם כבר יודעים איך להשתמש איתה, כבר הורדתם אותה. נכנסים לתוך האפליקציה והולכים לכאן, לפרופייל, והולכים לסטינגס, להגדרות. פה תשימו לב, יש קטע מאוד חשוב, אתם צריכים להיכנס לכאן. Check for updates, ויהיה לכם כמו שיש לי עכשיו כאן עיגול כזה אדום, זה אומר שיש לכם עדכון, חייבים לבצע אותו, אחרת האפליקציה שלכם וגם השואב האבק לא יבינו אנגלית, הכל יהיה בסינית. אז לוחצים כאן ולוחצים על update. אחרי שתלחצו על update, התוכנה תתעדכן ואז נוכל להמשיך. אחרי שביצענו את העדכון אנחנו נמצאים כאן בעמוד הזה My Device, שבעצם כאן אני רואה את כל המכשירים שכרגע מחוברים לטלפון שלי, כל המכשירים של שיומי. אני מוצא כאן את השואב האבק שלי, אני לוחץ על השואב האבק, ותשימו לב, תשימו לב, האפליקציה באנגלית, האפליקציה כבר באנגלית. Surprise! זה היה החיסרון היחיד של השואב האבק הזה, ועכשיו גם הוא הוסר, ועכשיו גם כן אנחנו נוכל להשתמש בשואב האבק הזה כמו שצריך, כי יש אפליקציה באנגלית. נכון, אין בעברית, אבל באנגלית חבר'ס אנחנו יכולים להבין מי נגד מי, יכולים להשתמש במילונים במקרה ונתקענו עם איזושהי מילה. ועכשיו כדי לגרום לו לדבר באנגלית אנחנו עושים את הדבר הבא. הולכים לכאן, לוחצים על השלוש הנקודות, ויש פה משהו שנקרא voice pack, חבילה של קולות. לוחצים על זה, ופה יש לי כל מיני אפשרויות, אני יכול להוריד קול של גבר, אישה, אבל כמובן הכל בסינית, ואני רוצה באנגלית, ויש לי פה אפשרות English Female Voice. קול אנגלי באנגלית, זאת אומרת קול אנגלי נשי, לוחצים על Use, זה לוקח כמה שניות, זה לוקח ממש כמה שניות, אני עושה את זה כבר פעם חמישית כדי להדגים את זה, לא יודע משום מה עכשיו זה לוקח קצת יותר זמן, אבל מחכים כמה שניות, גג 15 שניות, וזהו חבר'ס, והשואב האבק שלכם יכול לדבר באנגלית, כולל משלוח עד הבית, הוא עולה משהו כמו $370, תוסיפו לזה 17% מע"מ שיקחו מכם ותקבלו את המחיר הסופי. ואת המחיר הסופי נכון להיום, היום אנחנו, 16 באפריל, אני ארשום לכם כאן, כי תיקחו בחשבון שמחר, מחרתיים, עוד שבוע המחיר יכול להשתנות, גם השאר הדולר יכול להשתנות, והנה סיימתי לחפור וגם הוא סיים להתקין את, את הכל באנגלית, ועכשיו זהו. כל מה שנותר לנו לעשות, להשתמש עם השואב האבק, וכל פעם שהוא יתחיל לנקות, אנחנו נשמע שהוא מדבר באנגלית. אם הוא צריך טעינה, אנחנו גם נשמע אותו מדבר באנגלית. ואם נגיד המברשת שלו נתקעה, אז אנחנו נקבל התראה לטלפון באנגלית. זהו חברים, תודה רבה לכם שצפיתם, חג שמח, לא לשכוח כמובן לשים לייק לסרטון, מנוי לערוץ, כניסה לקבוצות הפייסבוק של קונים בסין, דף הפייסבוק של קונים בסין, תודה רבה לכם, ביי ביי.